אני רוצה לספר לכם היום על מסלול חדש ונפלא שאנחנו פותחים, מסלול הלחנה, עיבוד וניצוח למסך ולבמה. המסלול הזה מתאים לכל מי שהחלום שלו הוא לכתוב מוזיקה לאולמות הקונצרטים מצד אחד, או לכתוב מוזיקה לסדרות וסרטים, ואף למשחקי מחשב. אני מזמין אתכם לבוא וללמוד במסלול הזה, שאין כדוגמתו בארץ, היחיד שייתן לכם גם תואר, גם תיק עבודות וגם פרקטיקה.